א', בשביל להפחיד אותך, כשיגיעו החיסונים, אז תרוץ להתחסן כדי, או אתה רוצה, עצרו לך את החיים, אתה חייב לחזור לשגרה, אני חייב להישאר במצרים, אני רוצה את האבטיחים, את הפצלים, את השומים, אני חייב למות במכת החושך, רבותיי, שימו לב, אנחנו רוצים לצאת ממלכות הערב רב, אנחנו רוצים מלכות בית דוד, מלכות שמיים, אנחנו רוצים בית המקדש. אמר רבי שמעון בן מנסיה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, אין ישראל רואים סימן גאולה, אני חוזר, אין ישראל רואים סימן גאולה, אלא אם כן מבקשים שלושה דברים. מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובית המקדש. מי יבקש את זה אם הגרון שלו מלא, רוצה לחזור לשגרה, לאכול פיצה, נפה, לחזור חזרה, לאכול מזה, ללכת לקניון, לחוץ לארץ. למכון כושר. רבותיי, תגידו, נורמלים? פשוט מאוד, תשימו לב מה עושים לכם. מבזים את הנשמה שלכם, משאירים אתכם במצרים, תחת שלטון הערב רב, לא גורמים, מי שירצה לצאת בכל מאודו ממלכות הערב רב למלכות שמיים, קצת ממצרים, כדי לקבל, להיות ממלכת כהנים גדולי קדוש, לקבל מלכות בית דוד, מלכות שמיים, הוא ינצל, מי שלא, לא תיקן את חטא העגל. הרב, כולם תינוקות שנשבו. מי שאנחנו קטנים, תינוקות, אנחנו גדלים בטלוויזיה, ואם אנחנו חוזרים בתשובה, אין לנו עניינות. אתה אומר תינוקות שנשבו, עכשיו אתה יושב פה. אתה שומע את הדברים. יש לך שאלה. יש לך בחירה או אין לך בחירה? עכשיו. אז אני רוצה לומר לך. מי שתלמיד זה אין לי בחירה. כשבאים ואומרים לך, תשמע, אתה, אני שואל לך שאלה פשוטה. אם אני עכשיו אפתח חלון כדי להשפיע על האנשים שנמצאים שם ולדבר איתם, באותו חלון אני גם כן יכול להיות מושפע? כן. נכון. פתח זה פתח כניסה וגם יציאה, נכון? אם אני פותח פתח לערב רב, האם אני מושפע מערב רב? שמע, בוא'נה, הם יוכלו לאיים עליי? יוכלו אחר כך, אם יש לי מוסדות ואני אצטרך כספים, בוא'נה, שמע, בוא'נה. יפילו את המוסדות אם אני לא אתיישר עם האג'נדה של השלטון, נכון? מה אני אעשה? בוא'נה, שמע, יש לי כאן מפעל שלם, פה ישיבה שם. הרב, אין את המקרה. אז רבותיי, אני רוצה, תביאו דבר אחד. קל לאיים על האנשים האלה? קל לסחוט אותם? קל לפגוע להם? אני שואל שאלה הלכתית. בשולחן ארוך כתוב, בשולחן ארוך כתוב לכל דיינים, פתחי תשובה כותב ככה, שאם נוצה נחתה על כתפו של הדיין, ובא אחד מבעלי הדין, ועשה, פו, העיף לו את הנוצה, האם הדיין יכול לדון אותו? לא, זה שוחד. איזה שוחד זה מה? קשה לאדם אינטליגנט להתגבר על נוצה? לא, זה שוחד הלכתי. עכשיו אני שואל שאלה אחרת. האם לדעתך זה שאני מקבל מעמד, תואר, כבוד, פרנסה, מוסדות, קשרים פוליטיים, זה נקרא שוחד או לא? זה קצת יותר מנוצה או פחות מנוצה? מה אתה אומר? אני מדבר על החילונים שלהם. אני יכול לשאול עכשיו הרב? אין ספק, כבוד הרב, שנייה. אני מדבר היום, אתה אומר, העניין שכולם צריכים לחזור בתשובה. היום כולם חילונים, הם לא יכולים לחזור בתשובה בצורה כזאת. חכה, הצרות יגדלו, לצערי. זה בטוח. לצערי. אז איך אני יכול? לצערי, הם יגדלו. אם אתה רוצה שהם לא יגדלו, תחזיר בתשובה את עם ישראל, תעשה את המאמצים שלך. אני עושה את המאמצים שלי, תעשה את המאמצים שלך. ואתה יודע מה? ככל שיש יותר תשובה, יש פחות. אתה רוצה לתרום לכלל ישראל? אני רוצה לתרום, לתרום. רוצה לתרום? פחות סבל. אתה יודע פחות סבל לכם למשיח? פשוט מאוד. אם עם ישראל יחזור 50%, הוא יסבול 50%. אם עם ישראל יחזור 70%, יסבול 30%. אם ישראל יחזור 100%, היום יביא קולות תשמעו. שגאולה הכי שנה. אין בלי סבל. אם לא, אז בסדר, אז גאולה במידת הדין. אתה מבין? צריך להבין את זה. הסבל, איך אומר? כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו. מה זה כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו? אומר האור החיים הקדוש, או שאנחנו מחפשים את החטאים שלנו, את הבגדים המלוכלכים שלנו, כיבס ביין, ביינה של תורה, הביאני אל בית היין ודגלו עליי אהבה, בדרך של אהבה, כן? נכנס יין, יצא סוד, כן, תורת הסוד, יין זה 70, סוד זה 70, כן? או כיבס ביין לבושו, או בדם ענבים סוטו. איך אתה דורך בגת עם המגפיים שחורות ככה, מרסק את ה... נכון? ואז זה סבב ביסורים. אז הסבב והיסורים, אין להם תכלית בפני עצמם. הם לא חייבים להיות. הם באים רק להשלים כדי שעם ישראל יעשו תשובה ויהיו ראויים. מלכות שמיים של מלכות. מה הרב יודע על החיסון שעומד לצאת בישראל?
החיסון המספר 3 למעשה עוד חודש חודשיים הוציאה לאור חיסון שמבוסס על התורה הישנה של חיסון. כן, דבר ראשון, אני כרגע לא, אני אומר לך ככה, הם טוענים שחמש מיליון אנשים התחסנו. כן, מה חמש מיליון? אני לא מאמין למספרים. המטרה היא, אסור להאמין לכלום מסיבה אחת, כיוון שמה שהם רוצים לעשות זה פסיכולוגיה של ההמונים כדי להכניע אותך, לא לומר לך, תשמע, בוא נעשה מלחמה עבודה, כבר כולם התחסנו, בוא נעשה, לכן אני נלחם, לא נכון. אני משוכנע שמי שהתחסן בערך, נגיד שני מיליון התחסנו בערך. וגם החיסון לא מתחיל. כבר בהתחלה, זה הבעיה. אי אפשר להאמין להם. גם זה פלסטר. אבל שאני אגיד לך דבר אחד. הבעיה עם החיסון הזה הוא ככה. א', אני אתן לך כמה כיוונים שאנשים לא חשבו עליהם בכלל. ורבנים בכלל. זה לא רק עניין רפואי. יש פה מלחמה. אני אסביר למה. א', הייתה הרצאה שאני לא יודע אם זה ביל גייטס או לא. לא משנה, הוא אחד מראשי פייזר, זה מחלוקת בין הגדולים. אבל כל פנים, הוא נתן הרצאה, מי שזה לא יהיה, להצהרת כוונות, בפנטגון, ושם הוא אומר לפני חוקרים ולפני אנשי ביטחון, יש דרך להשיג שלום במזרח התיכון. נראה לכם איך משיגים שלום במזרח התיכון. חקרנו את המוח של אנשים דתיים ושל אנשים חילוניים. וגילינו שישנה הפרשה מבלוטת האיצטרובל של דתיים שלא קיימת אצל חילונים. קוראים לזה BMAT 2. להפרשה המונדת הזאת קוראים BMAT 2. ושימו לב, שימו לב, על ידי יצירת חיסון מתאים נוכל לנטרל את ההפרשה ההורמונלית הזאת אצל דתיים ונוכל לגרום להם להיות אתאיסטים. ואז, הרי כל המלחמות במזרח התיכון הן מלחמות של דת, אז אנחנו נוכל לעשות מזרח תיכון חדש, כמו שאומר שיון פרס, כן? מזרח תיכון חדש, זאת שלום במזרח התיכון, שתואם סדר עולמי חדש. אם החיסונים רוצים לגרום לאתאיזם, זה ליצור כאילו שלום במזרח התיכון, כי הם רואים את הדת כבעיה. שימו לב עוד משהו. יש מדען שקוראים לו פרופסור ישעיהו רבינוביץ', מי שומע לה? דוקטור ישעיהו רבינוביץ', במכון ויצמן. והוא חקר את ה-DNA. הוא אומר, איך הורגים את ה-DNA? DNA זה שני קפיצים. כן, כאלה? ויש להם כאלה, סולם כזה ביניהם, כאילו חיבורים. איך אפשר להרוג את ה-DNA? זאת אומרת, אם מותחים את ה-DNA לגמרי וישרים את הקפיצים, אז ה-DNA מת. אבל יש עוד דרך יותר עדינה להרוג אותו. יש הרי חיבורים. אבל אם אתה תחתוך את החיבורים, סתם, חיבורים באקראי, הוא לא ימות. יש רק בצורה מדויקת, אם אתה רוצה להרוג אותו, הוא ימות ככה. אם אתה סופר את העשירי, את השלב העשירי, ואז אתה הורג אותו, חותך אותו, ואחרי זה סופר את השלב החמישי וחותך אותו, ואחרי זה את השלב השישי וחותך אותו, ואחרי זה את השלב החמישי, את היוד כ, וו כ. שימו לב, מה שהוא גילה, הוא מספר שברגע שהוא גילה את זה, הוא אומר, טלפונים לא הפסיקו לצלצל, מהוותיקן, פטריאחים, ראשי ממשלות, ניצ'ר, עיתון Scientific Digest, אני יודע מה, כל מיני, הוא אומר שבאיזשהו שלב הוא קיבל טלפון מיצחק, הוא אומר, איזה יצחק, ראש הממשלה שלך. ואתה מתקשרים אליי מכל העולם, תכתוב איזה מאמר, תסביר, מה אני צריך להסביר את הגלויות שלך בגלל ראש הממשלה שלך, קיצור, הוא כתב את המאמר הזה, זה התפרסם לכל העולם. עכשיו, אתם יודעים מה הם רוצים לעשות? אני אגיד לכם, הם טוענים ש-mRNA לא חודר את ה-DNA. שקר. הם כבר שינו את הדעה. וכבר מזמן, הרבה פרופסורים כבר התיישרו עם זה שזה באמת חודר את ה-DNA. מה התחלת להגיד על החיסון השלישי? רגע, שנייה. וכשזה חודר את ה-DNA, זה אומר שמה שהם רוצים לעשות, זה לשנות את זה, שזה לא יהיה יוד כ' ואף כ', אתה מחייר את כולם, אלא זה 06-06-06-666. למה? כי הם רוצים להפקיע את הבריאה מהבורא ולהכניס אותה תחת שליטת לוסיפר. יש להם פה מלחמה להשם בעמלק, הרבה מעבר לענייני בריאות. אני אגיד לכם עוד משהו. אתם יודעים שכשעושים, לוקחים מצה ובריא, יש...
יש בו כזה זדון שהם פשוט משכנעים נשים אומללות ממצב סוציו-אקונומי נמוך שהעובר שלהם בטוח כאילו על ידי... חבל, תפילי, את חייבת להפיל, זה לא ילך ופשוט מרמים אותם הם צריכים את העובר חי כדי לקחת ממנו דגימות דגימות זרע, דגימות DNA, תאי מוח תאי כבד, תאי לב, ועם זה הם מייצרים חיסון. עכשיו שימו לב, כשזה תאים עובריים זכריים, אז אם החיסון הזה מזריקים אותו לנקבה, לאישה, פתאום יהיו לה נטיות גבריות. וכן ההפך, אם זה מצא עוברי נקבי ומזריקים את זה לזכר, אז יכול ליצור נטיות תפוחות. ורבותיי, זה לא, לא אני אומר את זה. זה מחקר של מדען בכיר מה-FDA, שאנחנו יצרנו איתו קשר, והוא שלח לי את זה, ושלח את זה לרב אורי סופר, ושלח את זה לרב יואב אילון, וקיבלנו את המחקרים גם באנגלית וגם בעברית, וכשאנחנו, כששמנו את זה, אז אתם יודעים מה, אני יכול לומר לכם, שכתבו במאקו כתבה נגד הרב דניאל אסור, שמדבר שטויות. רבותיי, זה לא אני מדבר שטויות. זה ה-FDA מדבר שטויות. איזה צחוק עם כמה עיתונאים מבינים כל כך שתראו את הכתבה ואת המחקר אחר כך יבואו להתלוצץ אני קיבלתי טלפון מאיזה רדיו חילוני רדיו חילוני שהתקשר אליי ורצה לעשות ממני צחוק אמרו לי, הרב אסור שמענו שאתה אומר שמצב בריא אז יגרום לנו תהיות הפוכות אז אמרתי, סליחה ישראלים טיפשים ממומנים תגידו לי, זוג ליצנים וככה בפרוש, ככה מה שאמרתי, זוג ליצנים, קראתם את המחקר, אז לך קודם תקראו את המחקר, או באנגלית או בעברית, תחזרו אליי לצחוק עליי. בסדר? טוב, אנחנו נסיים את השיחה הזאת, הם עשו לי שירות נהדר. הרב, יש לי שאלה. הרב, החיסונים הרגילים. ברוך השם, אין חיסונים. אבל מה תעשה נגד זה שעוקבים אחרינו וכל ה... אז אני רוצה להגיד לך משהו. כרגע, מדינת ישראל היא המעבדה של האילומינטי, ולמעשה כאן, איך אומר בנט, האידיוט, וואו, יש לנו מערכת מתוחכמת מאוד, המתוחכמת הטובה ביותר בעולם למעקב, הטובה ביותר לדיקטטורה דיגיטלית, אבל לא יודע מה, אני חושב שהוא גם כן חלק מה-CFR, כן, הוא חבר ב-CFR. אני חייב לומר לכם שמה שקורה זה שנכון שיש להם תוכניות, אל תיבעלו מהתוכניות שלהם. אל תיבעלו. אני אגיד לכם גם למה. אני אספר לכם על הכל. אבל למרות זה, אני אומר לכם, לא לפחד, תאמירו פחדים מאמונה וביטחון באשם, ותשמעו טוב. זה נכון שאלה התוכניות שלהם. אבל אל תשכחו שהקדוש ברוך הוא יש תוכניות, והוא קונספירטור יותר גדול מכל הקונספירטורים. מה שכן, הוא רוכב על כולם, מוציא מהכוח אל הפועל, את התוכנית שלו בסופו של דבר. על גבם, על אפם ועל חמתם. ומה עם שוטרי פימה? מה? שוטרי פימה. כן. יש להם שוטרי פימה, יש להם מכלאות, 13 מכלאות בישראל. יש להם... שוטרים בארץ. שוטרים בארץ, נכון? וביבי, בעלי החורה זה נגדנו, זה נגד הלא מחוסנים. הם רוצים כביכול להגיע למצב שבו באיזשהו שלב הם יכפו את החיסונים על שארית הפלטה שהחליטה לא להתחסן. אבל קודם כל, הנה הכבשים באים מרצונם, אז מה, למה צריך לכפות? בוא נעשה את זה בדרכים נעימות, כפי שאמרתי, עם ארוחות טובות, עם פיתויים. או בטוב, או ברע. ואחרי שהשלב הזה יסתיים ונמצא אותו, וישארו אותם, לא יודע, 5% כביכול, לפי שיטתם, שלא רוצים להתחסן, אז נכפה אותם עם חיילי פמה וכו'. וכמובן, משפחות שלא ירצו לחסן את הילדים שלהם, אז נפריד את הילדים מההורים, כי ההורים האלה ממש מסוכנים. וכמו שאומרת מרב מיכאלי, שבעצם הנכדה של קסטנר, כן? אתם יודעים, שצריך להפריד. זה לא בסדר שהמשפחות, שההורים הביולוגיים מגדלים את הילדים, זה צריך שהמדינה תגדל את הילדים. אפילו פרסמו היום שבינה מלאכותית תחליף. אני חושב שמה שמדינת ישראל היום משמשת, היא משמשת היום, במילים פשוטות, קסטנר. זאת אומרת, היא היום מפתה את הישראלים, את היהודים, לעלות על הרכבות.
זהו, זה מה שהיא עושה. היא היום מפתה אותם להתחסל. להתחסל. כל אחד מספק את הסחורה. אם מתחסן או לא, למרות שהאח שלו לא מתחסן והילדים שלו לא, אז הרב שמע בגלל הלימודים, אז תתחסן, אין מה לעשות. זה טעות חמורה מאוד. אבל הרב עצמו לא מתחסן בעלי שלו. טוב, אני רוצה להגיד לך, אסור להתחסן בשום פנים ואופן. נכון. גם במסירות נפש, כי לא מדובר פה רק לענייני שפיכות דמים. מדובר פה גם בעבודה זרה, גם בכפירה, כן, הסברתי, נכון? וגם בעריות, עם נטיות הפוכות וכל... איך מתייחסו לאנשים שכן מתייחסו? כל העברות שבתורה יש לך. למעשה, בוא נקרא לזה במילים פשוטות, זוהמת הנחש. ואיך מתייחסו לאנשים שכן מתייחסו? לכן מי שלוקח את זה, בדרך טבע, מה צריך לעשות, מה צריך לקרוא? צריך למות, ואחר כך הגוף שצריך להתקל בבטן האדמה, ואז ערס הנחש, ממש חדכיביה, צריך לצאת ממנו, ואז אפשר להקים את תחיית המתים, נקי, בלי זוהמת הנחש. אבל אם זה אנשים טובים ובתום לב, אז אם זה אנשים טובים, מה עושים עם אנשים שהתחסנו? יש אנשים שהתחסנו, אתם מתייחסים אליהם, מה קורה איתם? אם זה אנשים טובים שהתחסנו, שעשו את זה באמונה, בגלל ועשית ככל יושר רוח עמורך, שומר פתעים השם, מעל הטבע, אולי השם יודע לעשות ניסים מעל הטבע, זה בסדר. אבל אם נדבר איתם כרגע, זה שצריך להזהיר את האנשים בדרך טבע, כי אתם יודעים, יש הרבה אנשים שלא עשו את זה, לא באמונה, לא תהיה להם לא שמירה ולא הגנה מיוחדת מעל הטבע, הם פשוט עושים את זה בדרכי טבע, ויש לנו חיוב לבוא ולהוכיח ולהזהיר, כן, כדי להציל את כלל ישראל. עכשיו... אבל לא מקשיבים, אומרים שאנחנו לנורמלים. מה? המטושים, מזיקים. המטושים. המטושים עצמם, שימי לב, יש, לוקחים חומר שנקרא אתילן, האתילן, כן? אוקסייד. ואתילן אוקסייד הזה הוא... מסרטן מספר אחד ברשימת החומרים המסרטנים. אונסים אותנו מהעבודה לעשות פעמיים בשבוע. יש כזה רבה. יש כזה רבה. יש כזה רבה. יש כזה רבה. המצב הוא יצא שעוד אחד. אתה יודע, אתה יודע. זה השאלה. אתה מוכנה? בא לי לשאול שאלה. לא. לא? הרב, אני פשוט שואלת כי זה בעבודה פשוט אונסים אותנו. אז אני... וזה הולך במחרית. אתה יודע להגיד על זה משהו? כן, אני יודע להגיד על זה משהו. דבר ראשון, קודם כל, בוא נדבר על המטושים והסכנה שלהם. במטושים עצמם יש אבק חכם, כן, שכשאתם לא תראו את זה כך, זה גרגירים מאוד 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 קטנטנים, למעשה זה סוג של ננו-טכנולוגי. המטרה היא להכניס את זה ולסובב, הם מסובבים גם, כן. מה שעשינו, הניסויים שהחברים שלי עשו בטכניון, כל מיני מקומות, הם לקחו את המטוש הזה ובדקו האם מדובר בצמר גפן, לא מדובר בצמר גפן. מדובר בצמר שנראה כמו צמר גפן, אבל זה מתכתי, זה מתמגנט. זה עומד, השערות שם עומדות כששמים מגנט. זה סוג של מתכת, וכשמסובבים את זה, משאירים, זה משאיר סיבים, לא משנה אם זה בקצה אף או לא בקצה אף, כשנושמים את זה, זה כנראה שזה מתכות רעילות שמסוגלות לגרום לבעיות בריאות. עכשיו, דבר נוסף, אנחנו יודעים שיש בזה אבק, קוראים לזה, אבק חכם. אבק חכם זה כאילו משדר מקלט, שאפילו G5 יכולים להשפיע, אם זה נמצא מול העין השלישית, אז יכולים להשפיע על הרגשות, על המחשבות, על כל מיני דברים, יותר מאוחר. לצורך שליטה. למעשה המטרה היא להכניס שבבים גם בחיסון השלישי, כי המטרה היא בסופו של דבר ליצור שליטה דיגיטלית, דיקטטורית, טוטליטרית, שבה בסופו של דבר אנשים הם עבדים, הם יכולים גם להשפיע על הרגשות, הם יכולים להשפיע גם על המחשבות, הם גם יכולים להשפיע על אנשים לעשות כל מיני דברים לא טובים כאלה ואחרים. רגע, המטושים תהיה כבר מההתחלה שהיא לא הוציאו אותם? או שרק מעכשיו? לא, המטושים, סליחה, חברת מודרנה נרכשה ב-70 מיליון דולר על ידי... על ידי הסינים. וכל המטושים מגיעים מסין. וסין היא לא בדיוק מדינה נאמנה. המטרה של סין, בסופו של דבר, זה להשתלט על כל דמוקרטיה, ואתם יכולים לראות שסין קנתה אדמות באזור שבין אילת לבאר שבע. סין קנתה את הנמל, סין קנתה את תנובה, סין בכסף רוצה לקנות את מדינת ישראל, ובסופו של דבר מה שהם רוצים לעשות זה את הדירוג החברתי שיש בסין, הם עושים פה. למשל, הפספורט שיש לכם, הפספורט הירוק הזה, שימו לב, זה פספורט. זה לא איזה אישור, דף או משהו, זה פספורט של הסדר העולמי. אם זה אחר כך, מי שלא יתחסן, לא יוכל אחר כך בלי לעשות סריקה לפספורט שלו,
להיכנס לאתרים, תאגידים, לקנות, לרכוש באינטרנט. בסופו של דבר, אתה, זה לא משנה, אתה לא צריך להיות באיזה מדינה נפרדת. אתה יכול להיות במדינה שלך, אבל אם שם אתה מושבט, ואתה לא יכול להיכנס לשום מקום, אז אתה לא נמצא שם. אתה מנודה מהחברה, כי אין לך פספורט, אז בעצם זה, זה בעצם מי שלוקח כזה דבר צריך להתנגד לזה, להילחם בזה. ומי ש, מי שלוקח כזה דבר, הוא בעצם מצטרף למדינה העולמית הזאת, הממשלה העולמית הזאת, של סדר עולמי החדש. ואנחנו לא רוצים להצטרף לממשלת השטן, כי מי שעומד בראש, זה אנשים שרוצים לדלל 90% אוכלוסיית העולם ולשלוט על היתרה, על 500 מיליון, כעבדים, עם צ'יפים, עם שליבים, עם דיקטטורה דיגיטלית, ויותר מזה, יותר מזה. פרופסור יובל הררי מדבר על זה, שתם עידן ההומוספיאן, שזה האדם המודרני שאנחנו מכירים אותו, ועכשיו אנחנו, כל דבר שאנחנו פורצים אותו, אנחנו גם רוצים להנדס אותו, כמו פורצים מחשב, אנחנו יכולים להנדס אותו, נכון? אז עכשיו אנחנו לא מתעסקים עם פריצת מחשבים, זה כבר גמרנו במייקרוסופט, ביל גייט כבר גמר עם מייקרוסופט, זה בסדר. עכשיו הוא עבר ליצור וירוסים ואנטי וירוס בתוך האדם עצמו. ולכן שימו לב, הוא הגיע למצב, אנחנו מגיעים למצב שבו הם רוצים לפרוץ את ה-DNA והם רוצים לשדרג את המין האנושי למשהו אחר. תם עידן האדם ההומוספיאן, עכשיו אנחנו רוצים תכנון תבוני, לא התפתחות אקראית של אבולוציה ביוכימית, אקראית לשיטתם, זה לא אקראי, זה קדוש ברוך הוא, לא משנה, זה האמונה שלהם, האמונה התפלה, עוד מעט הם יתבדו כשהוא אומר לך משיח, אז הם יראו שהעולם חוזר להיות טוב ואין שרשרת מזון בטבע, כי בגן עדן מקדם לא היה שרשרת מזון בטבע, ממילא נפל פיתה בבירה, מה שנקרא, היסודות של האבולוציה כבר לא יקיימים. אבל כי הזה משנים על הרוע שיש בטבע. אבל הנקודה היא שמה שהם רוצים לעשות זה ליצור אדם אחר. ואם אתם רוצים לשאול אותי איזה אדם אחר, אני יודע איזה אדם אחר הם רוצים ליצור. אני מכיר את האדם האחר הזה. פשוט מאוד. אתם, אם אתם תראו פעם את הבית למת, את ה... אני קורא לזה בית למת, כן? את האלוהות שלהם, כי זה דת. לוסיפריון זה דת. אז אתם תראו יצור שהוא נראה חצי עז, חצי בן אדם. חצי זכר, חצי נקבה. נכון? מי אומר לי נכון? כן. ראיתם, נכון? יופי. אז שימו לב, הם רוצים שכל אחד יהיה גם זכר וגם נקבה, וכל אחד יהיה גם חיה וגם אדם. הם חושבים שזה האיזון המושלם בטבע. וזה כך תעשה מרכבה לסיטרה. ולכן הם רוצים להגיע למצב של האדם המיוחד, שהוא לא שלמות, הוא אדם וחיה, הוא זכר ונקבה, ואחדות אחת פשוטה, מה שנקרא. משיח בן יוסף, מה יקרה? משיח בן יוסף לא חייב למות, כנראה שלא ימות. מה, הוא אמור לכם שמשיח בן דוד הולך 12 חודשים? אני אסביר. למעשה, לפי מה שאנחנו מבינים, משיח בן יוסף צריך להגיע לפני כן, ואחרי זה צריך להגיע משיח בן דוד. זה לא חייב להיות ככה. ייתכן מאוד שמשיח בן דוד ומשיח בן יוסף הם כלולים אחד בשני באותו אדם. עכשיו, זה אומר הבעל שם טוב. אם הגאולה ברחמים, אז הוא כלול בדוד, במשיח בן דוד. משיח בן יוסף נחשב ל... כשאתה אומר, כיסא דוד עבדך אמירת תצמיח, אז הספרדים כתוב בסידורים שלהם, יחבל המשיח בן יוסף של ארמוס על ידי ארמיוס הרשע. כי הוא נחשב לכיסא שלו, זה כמו גוף ונשמה. משיח בן יוסף הוא כאילו החיצוניות ומשיח בן דוד הוא הפנימיות. ולמעשה, בא רבי יעקב אבוחצירא, הוא כותב בספר המסף הלבן משהו מבהיל. הוא כותב, בואו נדון קל וחומר. אם אחר שהיה רשע, מרוב ורבו של רבי מאיר, רב מאיר יכל להוציא אותו מכף הקלע ולהכניס אותו לגיהנם, ורבי יוחנן על ידי תפילותיו יכל להוציא אותו מגיהנם ולהכניס אותו לגן עדן, אז משיח בן יוסף שהוא צדיק, ומשה רבנו כשהתפלל, התפלל על יהושע, שהיה בחינת משיח בן יוסף, כי כלב בן יפונה הם בחינת משיח בן דוד, כי הוא משבט יהודה וזה משבט אפרים, וכל הדורות הנביאים, התנאים, האמוראים, כל רבי מאיר, כל רבי יוחנן, כל התנאים, כולם וכל הדורות, שבטים, התפללו על משיח בן יוסף שלא ימות, חזקה שהתקבלו תפילותינו ומשיח בן יוסף לא ימות.
ולכן משיח בן יוסף בעיקרון, אנחנו מצפים שהוא יהיה כלול בנשמת משיח בן דוד, שזה אדם אחד, כי זה גאולה ברחמים. אבל אם זה לא גאולה ברחמים, אז זה שני אנשים. בא משיח בן יוסף בפרט, בא משיח בן דוד. אבל אל תטעה לחשוב שמשיח בן יוסף זה תקופה, אלא זה אדם. זה גם תקופה, אבל זה אדם. ואל תחשוב שזה הרצל. עשה לי טובה, זה לא. לא נראה לי שמאמרים של זוהר שהוא הולך להילחם, אומר, הרב יצחק כהן מביא הרבה מאמרים. כן, נכון. מי שהתחסן פעמיים, כן. והוא יתרון מאוחר, אחרי השתי חיסונים, כן. האם הוא צריך לחשוש לעניין של התופעת ה-ADE ולא להתחסן כן. שוב? לא, לא, הוא צריך לחשוש... או שהוא עכשיו צריך להתחסן את כל החיסונים. בוא נגיד לך משהו. בדרך טבע, חברת פייזר עשתה ניסוי של שני חיסונים. על קופים, על חתולים, על עכברים וחמוסים. הם כולם מתו אחרי חצי שנה. מתופעת ה-ADE. בוא נסביר תופעת ה-ADE. תופעת ה-ADE, יש לנו 55 סוגי חלבונים בגוף האדם. 28 מהם, מתוך ה-55 האלה, הם דומים מבחינת הקידוד הגנטי שלהם לקוץ שיבצר מה-mRNA שירדור את המברנה ויכנס לריבוזום וייצר את הקוד של הקורונה. מבחינת הקידוד שלו, הוא דומה לקידוד של 28 חלבונים אחרים. כשהמערכת החיסונית תתקוף, היא לא תתקוף רק את הקוד של הקורונה, אלא גם את ה-28 חלבונים האחרים, כי הם דומים בקידוד הגנטי שלהם לגמרי. ולכן יש עוד 28 איברים אחרים שיפגעו. ולמעשה זה נקרא תופעה אוטואימונית שהמערכת החיסונית תוקפת את התאים עצמם זה גורם סרטן, זה גורם מוות, זה גורם הרבה דברים אחרים לכן הרבה מדענים אחרים מדברים על זה שתוך שצעירים ימותו בין יש מדענים שלך בוודאות כולם ימותו בעשר שנים בין 5-10 זה הצעירים ובין 3-5 זה הכל המבוגרים זה כאילו הקציבו להם שנים וזה בדרך טבע. אבל אל תשכח שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, ואל תשכח שאפילו חרב חדה מונחת צבו של אדם על יתיש מן הרחמים, ואל תשכח שכשעם ישראל היה במדבר, אז הקישו אותם נחשים שרפים, ואז, כן, משה רבנו מרים את הנחש, נחש הנחושת, ואז אומרים חז"ל, וכי נחש ממית או נחש מחיה, לומר לך, שכל זמן שהיו ישראל מסתכלים כלפי מעלה, שעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, היו ניצלים. מי שעשה את זה צריך תשובה הילאה כדי להינצל. הוא צריך לדעת שהוא בצרה ועל ידי זה יעשה לו נס. אבל יש כזה דבר, שהשם יעשה מעל הטבע. בדרך טבע? דרך טבע זה בעיה. זה היה כמו חצי שנה זריקה כדי לחדש את העניינים, כדי שלא יהיה לו את הדלקים. למעשה, אם כל חצי שנה תהיה זריקה, אז יהיה מה שנקרא נרקומניזציה של החיסונים, והמערכת החיסונית תקרוס בגלל נרקומניזציה של החיסונים כי אתם כל כך... אבל הבעיה הנוספת היא שמה שהם רצו לעשות אחרי חצי שנה כי הם ידעו שיש תופעת ה-ADE, הם רוצים למנוע אותה אבל שימו לב, הם מנצלים, תמיד חייב להיות משהו רע הם חייבים להכניס משהו אז חברת פייזר הודיעה שהיא תכניס שבבים כדי לעקוב, כדי למנוע את הסימפטומים של... רגע, בהתחלה אמרו שהיו סימפטומים, זה בטוח, זה... לא, עכשיו יש סימפטומים, ורואים שיש סימפטומים. אז כדי למנוע את הסימפטומים, עכשיו צריך איזה שבב שיעקוב אחרי התהליכים. רואות השבבים האלה, המטרה שלהם היא לעקוב אחרי תהליכים של שינויים יש ב-DNA, איך האדם, ההומוספיאן, הולך ומשתנה, והופך להיות יצור אחר, יותר רובוטי, יותר סייבור, יותר חיה, יותר משהו אחר. מה יהיה על הילדים? ילדים. רגע, מחילה, אני רק רוצה לסיים את השאלה. רגע, אבל היא שאלה, אני לא פייר שאני עונה לך ואני לא עונה לגברת, אז אני חייב לענות לה לפניכם. תראי, דבר ראשון, הם רוצים לחסן את הילדים. הם לא יחסנו בכפייה בשלב הראשון. זה לא עושים. יש הרבה טיפשים שירוצו מרצונם וגם יאשימו את הלא מחוסנים. והכל טוב. טוב להם. לכן הם לא צריכים אפילו לעשות עכשיו סגרים, כי אנשים פתאים והם משתפים פעולה בצורה נהדרת. את יודעת, בגרמניה יש מגדל שכתוב עליו החיסון משחרר. את יודעת איפה זה היה כתוב? העבודה משחררת בכניסה לאושוויץ. הרבה אנשים יודעים את האמת, אבל
אז הם רוצים קודם כל שיגיעו כל הפתאים, ואחרי שתגיע תקופת הפתאים ותסתיים, רק אז הם יאלצו להגיע לחלק הכפייתי. כי הם רוצים לחסל את העם היהודי, נקודה. העם היהודי הוא אויב מבחינתם. הדת היהודית גוזרים עליה גזרות בצורה מתוחכמת, לא בצורה של יוון. אל תעשו, אל תשמרו ברית מילה, לא, לא, בצורה מתוחכמת. תשמרו, אסור להתכנס, תהיו חולים, אז אין תפילות. זה הכל בדרך של גרמניה הנאצית, של הערמה, של אחיזת עיניים, של תרמי, של הונאה. את יודעת, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אתם חושבים שבתקופת השואה אנשים ידעו שהם בשואה? אני אגלה לכם סוד, אנשים לא ידעו שכשהם עולים לרכבות אז הם הולכים להשמדה, הם לא ידעו. והיו רבנים שאמרו לעלות לארץ. בואו אני אגלה לכם עוד יותר. הרבנים אמרו באותה תקופה, בתקופת השואה, אל תדאגו, לא צריך לברוח לשום מקום. חודש וחצי תהיה מלחמה והכל יחזור לקדמותו, נחזור לשגרה. אז אנשים שדיברו בבתי כנסת ואמרו, רבותיי, תהיה פה שואה, רוצחים את העם היהודי. אתם יודעים מה עשו להם? זרקו עליהם תפוחי אדמה ובננות, זרקו עליהם עגבניות. אבל אני אגלה לכם משהו אישי, שלי. אני נשוי לאישה שהסבא רבא שלה שמע מישהו כזה, האמין לו, תפס את הרגליים וברח לארגנטינה. והוא ניצל, והיום יש לי אישה ושבעה ילדים. ממנה, דרכו. אבל החברים שלו נרצחו. כי הוא תפס את עצמו, אפילו מצד הזהירות. אדם שפוי, אוקיי, אתה לא מאמין. תיזהר, למך שמיעה ביי. איפה שום שכל? ופתאום עכשיו, חברת פייזר, לא רק שלא לוקחת אחריות, לא רק שיש 30 שנה חיסיון, כמו פרשת ילדי תימן, ורבנים לא יודעים מה הם לא יודעים, כי הם, מה לעשות, יש חיסיון 30 שנה, אם הם יודעים את כל הפרטים, אולי יש דברים שקשורים לפיקוח נפש, אולי יש דברים שקשורים לעניין פסק הלכה. אז איך הם יכולים לבוא ולפסוק? ולומר, זה בטוח. לא, אי אפשר להגיד כזה דבר בכלל. יש הרבה אינפורמציה שהיא נעלמת פה, שמעלים מהציבור. וכשרואים תרמיות בתקשורת ועוד תרמית ועוד תרמית ועוד תרמית, לא מתעוררים לחשוד? כמה מאכלות אסורות אכלנו? ריבונו של עולם. כן. הרב, שתי שאלות. הרב הזכיר את דוקטור סיימון מקודם, הרב. כן. מהטכניון. סליחה, הוא מאסטר. אוקיי. הוא הרב, לגבי ה-ID, הוא טוען שזה, כי שמעתי אותו מצביר את זה, הוא טוען שזה שקר בשביל למשוך את האנשים לעשות עוד חיסון, שיפחדו מה-ID בשביל לעשות עוד חיסון, להקריס להם את המערכת החיסונית, ואז שזה יגמור אותה. תראה, אני אגיד לך משהו, אני פגשתי אותו, אני שמעתי, לא, מה שהוא אומר זה משהו אחר, אני אגיד לך מה הוא כן אומר. אני אגיד לך את התזה שלו. הוא אומר שאין וירוס בכלל בעולם. וירוס זה שקר. למה? מכיוון שאין וירוס. ממילא אם אין וירוס, כל הסיפור של ה-ID זה רק על הבסיס שיש וירוס. אבל אם אין וירוס, תופעת ה-ID לא קיימת. זה מה שהוא אומר. אבל למה הוא אומר שאין וירוס? מכיוון שיש... אוניברסיטה